בסדר. עוד פעם. תעקבי אחרי הכדור, תראי לאן הוא יורד, עוד ואז פעם. תתפסי אותו. וואו. יאללה. יופי, עכשיו פה ללכת. ניצחון. כן, ללכת. בצלחת. כן, יופי, ללכת. עכשיו לבריכה. 1, 2, ותורידי את הזה. תזרקי אליי. תורידי נעליים. יופי, אני אלייך. תתפסי. יופי. עוד פעם. תזרקי לי עוד פעם. זהו. יופי. עכשיו למטוס. כיף לה? בואי למטוס. כן, את יכולה ככה. את יכולה לשבת. מטוס. לפגוע מפה, לפגוע בה. עם טני זה? כך, תעודד אותה. לא, ככה, לא. ליאור, זוז רגע, ליאור, זוז. לפגוע. זוז. וואו, עכשיו עם הרובה זה רחוק יצא לך. תטעני את המים, לטעון את המים, לשבת ולפגוע בצלחת. לפגוע. ליאור, די. יש, פגעת. וללכת איפה שהיא יושבת להוריד מהר. נעליים. מהר עמית, תורידי. תורידי. נו, רגע. יופי. יאללה, עמית, כנסי, אמיתי. תציג, אתה גם יכול, כן. לא. יכולה? תראו. מה זה? וואו. איזה יופי, הנה הוא בא אליכם, איתן בא גם, איזה כיף, בוא איתן, בוא.